אבא, אל תעזוב אותי! אבא, אל תעזוב אותי! זה מה שכולנו צריכים לבקש עכשיו, אבא, אל תעזוב אותנו! אבל הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו. גם כשנחרב הבית, הוא איתנו, הוא איתנו. אמר לי פעם אחד מגדולי ישראל, אמר לי, פנגה, אתה רואה שתי אצבעות האלה? הוא אמר, תדע לך, בורא עולם יותר קרוב אליך, מאשר שתי אצבעות אלה אחת לשנייה. וזה בעיקר שקשה לך. בעיקר שאתה יושב על הרצפה עכשיו. בעיקר שקשה לך עם הצום. בעיקר שאתה מפחד. תדע, יש אבא בשמיים ששומר עליך. תדע שיש לך אבא בשמיים שרק מחכה לך, הוא לא צריך ממך, הוא צריך אותך. אז בואו נקריב אנחנו איזשהו קורבן, כן. תחשבו על משהו שאתם יכולים לעשות. להקריב קורבן אחד, משהו שקשה לך. תקריב אותו ליום אחד, תקריב אותו לשבוע, תקריב אותו ל21 יום, לכל בין הזמנים. תחשבו על משהו שמביא מתנה לאבא ל... עם ישראל צריך אותנו עכשיו.